שלום לכולם ושלום, אני ממיינקראפט מגניב. שלום, אני דוי. וואו, זה בית מרשים. כן, אני בניתי אותו בית ממש ממש יפה. אוקיי, תסתכלו, כל מה שאני מחזיק זה כמעט כל החומרים, יש כאן הרבה יותר חומרים. בואו תסתכלו כל מהבית מבפנים, תסתכלו עליו. הוא לא כזה גדול מבפנים, אבל הוא די יפה, הוא די יפה. טלוויזיה, כיסאות, גופה. יש מרפסת קטנה, פה יש חצר, יש כניסה יפה כמו שראיתם. פה זה הבית. אוקיי, בואו נצא לבחוץ. תסתכלו, בריכה. הכנתי פה בריכה. תסתכלו, בריכה, הרבה דשא, די הרבה דשא. פה ניסיתי להכין פה נדנדה, נראה די טוב. מקפצה, שנראית נחמד. ובערך כל החצר היא די גדולה ונחמדה, זה אחלה רעיון לעשות את הדבר הזה. ורק שתדעו, אני משתמש בעץ הזה בגלל שהוא עץ טוב, הוא טוב לעיצובים. אתם רואים? וזאת המרפסת הקטנה שלי, היא די קטנה כזאת, אבל תראו, זה יפה, זה יפה, תודה שזה יפה. אתם רואים? יש כאן שולחנות, כיסאות, כל קטן. אל תסתכלו שם שם, זה על המבניות שלי דרך אגב. כן, הסרטון הקודם שלי היה די מצלח, האמת שלא, הוא לא היה מוצלח. הפרק הראשון, אבל תצפו, תעשו לייק, סאב, בבקשה, ומי שמבין, קודם כל, תודה. אוקיי, אז תודה שצפיתם. אוקיי, תודה שצפיתם. ויאללה ביי.